ועדת טרכטנברג ממליצה להקדים את חוק חינוך חובה חינם, חוק שעולה למעשה פעמיים, פעם במיסים כבדים ופעם בהשלמות פרטיות. הוועדה ממליצה גם לתת תמריצים לנשים כדי שיסכימו לצאת לעבודה מהר ככל האפשר לאחר הלידה. איש אינו שוקל אילו השלכות חברתיות וכלכליות שליליות עלולות להיות לצעדים האלה, למרות שידוע שברוב המקרים כשהממשלה מתמרצת פעילות כלכלית, היא עושה זאת לטובת קבוצה אחת על חשבון קבוצה אחרת וגורמת רק נזק. איש אינו שואל, למה אישה מועסקת איננה מסוגלת לממן משכרה שירותי שמרטפות? התשובה, מפני שהממשלה גוזלת למעלה ממחצית שכרן של אנשים במיסים, בייחוד בעקיפים. התירוץ שלה הוא שהממשלה מספקת שירותים שונים, בריאות, חינוך, ביטחון, אך למעשה אלה הם שירותים יקרים ונחותים. כך יהיה גם עם הסבסוד של השמרטפות. אז אולי במקום לסבסד, כדאי שהממשלה תגרום לפחות הוצאות מיותרות, ואנשים תוכלנה אז לממן בעצמם את שירותי השמרטפות. אחת הסיבות העיקריות לדרישה לסבסד שירותי שמרטפות היא כדי שהאם תצא לעבודה מיד לאחר הלידה. הפמיניזם הרדיקלי קידש את האידאל הגברי של רדיפה אובססיבית אחרי קריירה, כלומר יותר כסף והשפעה. הפמיניזם הדביק סטיגמה של נחיתות על אמהות הרוצות לממש את עצמם בגידול ילדים, כאילו עבודה היא נחשבת רק במסגרת של תעסוקה בחוץ, ואילו גידול ילדים בבית הוא סוג של בטלה או תעסוקה נחותה. לעיוות הזה יש השלכות חברתיות שליליות, ועליהן באה ועדת טרכטנברג ומוסיפה אפליה לרעה של אמהות על ידי סבסוד נשים כדי שיצאו לעבודה מיד אחרי הלידה. חבל שוועדה רצינית נגררת כנראה אחרי סיסמאות בכיכרות. חבל שמרחיבים מדיניות רווחה בזבזנית שאזרחי ישראל ימשיכו לשלם בעדה מיליארדים על אף תוצאותיה העלובות. חבל שמסרבים ללמוד מן הניסיון או לבחון מחדש אידיאולוגיות סוציאליסטיות מקודשות. כבר 60 שנים שישראל מממנת בסכומי עתק, שיש מהתקציב הממשלתי המנופח, מערכת רווחה גדולה, על ידי מה שנקרא תשלומי העברה. כלומר, מעבירים מקבוצה אחת לקבוצה אחרת. אך התוצאות, לדברי החברתיים, מאכזבות. מספר התושבים מתחת לקו העוני הפיקטיבי, מדד ג'יני הוא שקר סטטיסטי, המבוסס על נתונים חלקיים ושגויים ועל הנחות יסוד מעוותות שבגינם אנחנו מבזבזים מיליארדים. במקום לבדוק את הנחות היסוד שלא בירווחה, במקום לשאול אולי יש סיבות יסודיות המכשילות את מדינת הרווחה בכל מקום ולכן הן פושטות רגל, לחברתיים יש רק דרישה אחת, תנו עוד כסף. שפכו עוד מיליארדים על תוכניות שלא רק שאינן מטיבות עם המוחלשים, אלא מזיקות להם. עוד ועוד ועוד עד שנהיה כיוון.